להיות פרץ של צחוק. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אוי ואבוי. רק שנייה, הלו. wait a second. אמרתי לך, אתה רוצה לדבר עם היילי? היילי? מה אתה השתגעת? תגיד לי, לא. בואי. נשים את זה פה. עכשיו תסגור אותה שהיא תבקש עוד פעם. אוקיי, ביי. הלו? כן. כן. מה אתה אומר? אוי! נפלת! אוי, כן. עכשיו צלמי אותי שהקהל ידע מה אנחנו עושים. אז כן, אני מדבר, ופתאום אני אומר ככה, מה? אתה משוגע? אוי, אבוי! ועכשיו אני פשוט עדיין מדבר, ואני אומר להתראות וסוגר את הטלפון. ביי. כנראה שהיא רוצה עוד הלו. הלו? כן. אתה רוצה לדבר עם היילי? בן כמה אתה? בן 2.5? אז מה פתאום אתה רוצה לדבר? אוקיי, ביי. הלו? כן. מה אתה אומר? אוקיי, תמתין בבקשה. אוי! אוקיי, מספיק. אוקיי. אז אנחנו נגיד... טוב, ביי. אוקיי? להתראות, ביי. הלו? מה? הלו? מה? היא עכשיו לא אומרת, היא רוצה משהו אחר. מה זה? איפה הטלפון עכשיו? אוי! מה זה? שלום. מה נשמע? עם מי אתה רוצה לדבר? עם היילי? לא, בן כמה אתה? בן 2? תגיד לי, אתה השתגעת? מה פתאום שאני אתן לך לדבר? יאללה לך לשאול. חוץ מזה יש לך רק חברות. מה קרה? אוקיי, להתראות. Good night. לילה טוב. שלום. הלו? איפה הטלפון? אוי, זה פה? הלו? כן. באמת. מתי? נאכל קצת ביסקוויט מהות. ריסייקלינג, we go green. אכלנו, ירקנו, ואז החלטנו לאכול שוב. אוי! אוקיי, לא לצחוק בפה מלא, לא לאכול בפה סגור. אוקיי, עכשיו נעשה קצת תרגילים במדיטציה.
בצד שני. כן. היילי גילתה שיש לה דבק בשיער. נכון, הרבה דבק, הרבה דבק. מה אתה אומר? אוקיי, זה כבר 6 דקות.